אנחנו מתחילים. שקט בבקשה. תודה. אז ערב טוב לכולם. הרגע הגדול שכולם חיכו לו הגיע. אבל רגע לפני שנתחיל, אני רוצה להזמין את אלי, נציג השכבה. בבקשה. אז נציגים רשמו, כאילו מהקבוצה, אנחנו רוצים להקדיש את הכניסה שלנו לזכרו של השינשין שלנו, היקר שלנו. אור ציווה עלינו לשמוח, משפחתו היקרה של אור, שהם באו לראות אותנו, תודה רבה לכם. מקווים שתשמחו איתנו, שיהיה לנו חג מלא באהבה ושמחה. שנים רבות איפשהו במזרח התיכון ושם ליד קזחסטן הראה כדאי לתלמידים ממלכה פרסי ובא שלט הדיקטטור הגדול החזק החג'י ואשתו חשבתי על זה. שנים שאנחנו חיים בפרימיטיביות, העשירים מתעשרים, העניים הופכים לעניים יותר, יש רעב, עוני, סבל, עבדות, אבל אני אומרת די! די לימים בהם האדם הפשוט לא יוכל לומר את רצונותיו בחופשי. די להבדלי מעמדות בין עשירים לעניים, די לרעב, די לסבל. נסה לדמיין שיש פה חופש ביטוי. נסה לדמיין שכל אזרח ואזרח שווים, שאף ילד לא צריך ללכת לישון בלילה רעב. עם שחי יהיה מאושר, דיקטטור יפה שלי. בואו נהפוך את המשטר הנוראי הזה לדמוקרטיה. תרפו את ראשה. לא, דיקטטור! ראית אותך, חטפוני? בטח שראיתי אותך. מגיע לך יותר לשמה. אם תהיה דמוקרטיה, יהיו מעברים חופשיים! זכויות אזרח! מה זה זכויות אזרח? עזוב, נסביר אותך אחר כך. אתה בינתיים חייב להשתיק את הדמוקרטים האלו. אתה עשית לו אהרון שנשאר, כל השאר מתו. קדאפי, סדאם, ביבי! אתה צודק, חרפני, אני צריך מישהו שתתמוך בי בכוח שלי. חרפני.
הבן שלי, גוצ'ק. הנה הכבוד הזה. מה זה היום קרה? היום שמעתי בחדשות שהדיקטטור רווק, ואנחנו לא רוצים שהדיקטטור יהיה גלמוד בערירי. תגיד לי, שמעת על הפרס? כמובן ששמעתי על הפרס. יאללה ילדים, אתם באים? יאללה תעל גוצ'ק. אז מה אמרתם על אשתי לעתיד? תפתח את הספר ותגלה. ואיפה מדובר בכל הסיפור הזה באישה שלי? סבלנות, מה דיקטטור גדול, סבלנות. יאללה ילדים, אתם באים? כן, כן. לא שכחנו מישהו? עוד פעם זה? טוב, יאללה. ילדים, למי אנחנו קוראים כשאנחנו לא יודעים את הדרך? מבא! ילדים, תגידו מבא! תגידו מבא! יאי! נכנסו אל תוך הספר והגיעו לעולם קסום ומשונה. Oh, my God.
Come on,
وي ما تجلالي نحن ننسى انت الشلع انت الشلع الدكتاتور شلانو من ده الجورة اخشب انت اختام التلبس انت الناس يعني يا بابا ايه ايش بو مدفيت ابديت زي ما تكاك انا شتوخ انا اوش انت بلد ازو لو تتحيلي انا تقول انا الدكتاتور راح اكش اللي انت لو كلها جدات הקלה שאותך מחפשים קרובה אליכם הרבה יותר משנדמה לכם. מה זה קרובה? אני יכול להתחתן עם כולכם.
להתחתן עם הדיקטטור. וואו! וטוב שכך, נו. ובחזרה לג'ורה בוצ'ק הוא הבא. אז קדימה, בואו נקרא לכולם ביחד! דיקטטור! דיקטטור!
לי שמאל בשוק, יש לי גמלים לאחים בבית. אבא תפתח, יאללה, ביי. ביי, חביבי. שהדור מתנחם ינצח. סולידר. מה נעוס אני יכול? איפה לי Yeah.
забыли. Что? То, что я женщина. Попроси меня. Не значит то, что у меня нет выбора, и то, что я слабая. Я хочу. Девушки, мы больше не будем жить в этом мире патриархата. И с этого момента я говорю все. יאללה בואי, רוסייה מידה, יעזור אותה. אני מדבר הרבה, אני קשקשן, אני מדבר הרבה, נכון שלא? בדיוק. אז אני ישבתי על עץ האננס, הסתכלתי על בלו ומוגל. Thank you.
שנינו עשינו טעות שהפסקנו את הקשר הזה. תחזרי אליי, ג'ורה, תחזרי. חוזרת. בצד הרמדאן. Thank you.